שלום לכולם, אנחנו בום פרייס, אתר מחירות מספר 1 בארץ. הטלפון שלנו הוא 03-525-7435. לפניכם יש שני מתנים מסוג מיני HP, כאשר האוטפוט שלהם הוא 19 וולט על 1.58 אמפר. נתקרב עם המצלמה כדי שתוכלו לראות את האוטפוט מקרוב. כפי שניתן לראות, האוטפוט הוא 19 וולט על 1.58, כמו שאמרתי. הפין של המתן נראה ככה, עם טבעת צהובה, והכניסה לכבל החשמל היא בעלת שני פינים, כפי שאתם רואים. לכל שאלה ולרכישה אתם מוזמנים לפנות לבום פרייס ב-03-525-7435.